אמרו לי, אתה לא תצליח, אין לך לאן ללכת. אתה לא, אתה לא ואתה לא. כנראה שעלינו ויתרו בבית. למה ילדים עשירים לומדים לבגרות, בעוד שילדים עניים לומדים פחחות? למה צפות תל אביב לא יקבלו אותך? לא יקבלו אותך, אתה בא מדרום תל אביב, מי יקבל אותך? אמנון לוי פותח עונה עם הפנים המכוערות של האפליה במערכת החינוך. זה ילד מקסים, חכם, הכי טוב בבית ספר שלו. למה אתם מבזבזים את זמנו על מקצועות סרק? מה קובע את העתיד לדורות שלמים של ילדים? תגידו לך, לא כולם נועדו להיות... כולם נועדו להיות. כולם. שנולדו במקום הלא נכון. באיזה זכות גוזלים מילדים את החלום להגיע הכי רחוק שאפשר? חינוך בשחור לבן, פנים אמיתיות, תוכנית פתיחת העונה, שני אחרי החדשות.